אנחנו נתחיל את המושב הזה בהרצאת אורח של האורטיזן דני קלדרון, אומן זכוכית בינלאומי. דני, בבקשה. זכוכית, קשיחה וגם רכה, גמישה, קרה והכי חמה. מוצקה אבל בעצם נוזלית, שקופה וכל כך מלאה צבע. זכוכית בשבילי היא תשוקה. היי. קוראים לי דני קלדרון ואני מעצב ומפסל בזכוכית מעל 25 שנה. מתנסה בחומר, בוחן אותו, בודק את הגבולות ולוקח אותו איתי להרפתקאות חדשות, בהן אני משלב מגוון טכניקות. נדרשתי לעשות ב-10 דקות תמצית חיי, אני משתדל לעשות את זה מהמניין. אני רוצה להתחיל, נולדתי בירושלים לאבי שהיה אמן קרמיקה. הוא היה מהמורים הראשונים במחלקה לקרמיקה בבצלאל, והוא פיתח טכניקה ייחודית של פיסול באובניים והתפרסם בעולם. הוא היה עלה מיוגוסלביה בתקופת השואה, והוא פיתח את כל הטכניקה הזאת של הפיסול באובניים והתפרסם בעולם. הוא היה מהמקימים של המחלקה לבצלאל, המחלקה לקרמיקה. לצערי, אבי נפטר כשהייתי נער בגיל 16, אולם האהבה הגדולה שלו לאומנות הוטמעה והושרשה במילדות ומלווה אותי כל חיי. עם סיום שירותי הצבאי התקבלתי לבצלאל ולמדתי במחלקה לקרמיקה, במחלקה שכל המורים למעשה היו תלמידים של אבי. במהלך לימודיי עבדתי כדייל באל על, והנסיעות שלי בעולם היו באוריינטציה אומנות, גלריות ומוזיאונים. באחת מטיסותיי לניו יורק ביקרתי בהלר גלרי, ובדיוק הוצגה שם התערוכה של אומן שוודי בשם ברטיל וליאן מחברת קוסטה בודה, שהציג סירות זכוכית בגודל ענקי, שבחיים אני לא ראיתי גודל כזה. זה היה מבחינתי נקודת מפנה בחיים שלי, ועברתי מקרמיקה לזכוכית, והבנתי שזכוכית היא הייעוד שלי. חזרתי לבצלאל מהטיסה הזאת, וזו הייתה בין שנה שלישית לרביעית, הייתי צריך להגיש את פרויקט הגמר. הרעיון לפרויקט הגמר היה ראשים מזכוכית. עשיתי 5 ראשים מזכוכית, שכל ראש בטכניקה אחרת. אני מציג לפניכם 3 ראשים. הראש הזה זה ראש התפיסה הפילוסופית שנמצאת מאחוריו, שכולנו חיים בקופסאות. בית זה קופסה, משרד זה קופסה, מכונית זה קופסה, ולמעשה אנחנו לא רואים את הבן אדם שנמצא מאחורי הקופסה, אלא אנחנו רואים את הקופסה. הפסל הזה מורכב מפלטות של זכוכית, ואפשר לראות אותו רק מרחוק. אפשר לראות אותו רק מקרוב. אם מתרחקים רואים את הקופסה, ואם מתקרבים, זה כמו בצילום MRI, הראש מתגלה. הראש הזה זה יציקת זכוכית של בסביבות 80 קילו, אני שוקל היום 100 קילו, רק הטורסו הזה שוקל 80 קילו. והראש האחרון שאני מציג לפניכם זה ראש מפלטות של זכוכית, בזכות התכונה של הזכוכית שהיא כמו מראה וגם שבורה, אם הראש הזה היה עומד כאן במרכז האולם, כולם היו יכולים לראות אחד את השני בתוך הראש הזה. על הפרויקט הזה קיבלתי קרן, זיכה אותי בקרן שרת, ולימים הקמתי את המסלול לזכוכית בבצלאל ועמדתי בראשו. אני חי ונושם ומדבר את השפה של זכוכית. כמו שאתם מדברים עברית, יש איזו אנלוגיה שצריך 10 שנים, 10,000 שעות להתעסק במקצוע בשביל להתמחות בו, וזה מקביל פחות או יותר ל10 שנים. אז אני כבר 25 שנה במקצוע, ואני חי ומדבר את השפה. ואם אנחנו מדברים את השפה שזה אותיות ומילים, אז כבר אני מדבר את הסלנג בזכוכית. ואנחנו מעצבים ומייצרים פריטים אומנותיים וגם שימושיים מזכוכית. הקמתי עם מיכל רעייתי שנמצאת כאן, שהיא המוזה שלי והמנוע מאחורי העסק שלנו, מפעל בוטיק. אנחנו מעסיקים כ-20 עובדים, וכל מה שאנחנו עושים נעשה בעבודת יד.
אנחנו עובדים וחיים עם שלושת ילדינו, יובל, גל ונועה, בגליל המערבי, שם בעצם התגלתה הזכוכית די לראשונה בתקופה הפיניקית. סתם קוריוז מבחינתכם לדעת זה שהחומר גלם הומצא בחופי ארצנו. לפני 3,000 שנה היו שבטים פיניקים שהיו שבטים של סוחרים ששייטו באזור והעבירו סחורה ממקום למקום. באותה הזדמנות הם העבירו בלוקים של מלח ממצרים העבירו בלוקים של מלח ממצרים לארץ. הם סידרו את הבלוקים של מלח בצורת חטא והדליקו מדורה. המדורה נגמרה ואז השילוב של חום, מלח וחול יצא, זה הרצפט של זכוכית, נוצר מלח. אחד המלחים היה יזם כנראה, והוא אמר וואלה יש כאן רעיון, והתחילה תעשייה של זכוכית. ובתקופת התנ"ך ממש היה מפעלים של זכוכית, וגם מבחינה ארכיאולוגית אפשר לראות על חופי ארצנו בהרצליה ובחופי טנטורה מפעלים של זכוכית. החיים בנהר לים בגליל המערבי של הכחול והירוק, עצי הזית העתיקים, הרב תרבותיות, הם מקור ההשראה שלי. אנחנו במפעל ובסטודיו עובדים עם בתי מלון ושפים של מסעדות משלן בעולם ובארץ, מקשיבים לצרכים ולחלומות שלהם ומחברים בין התשוקה לחומר כדי לתת ביטוי לאומנות ולהביא לייחודיות וחדשנות. כאן אפשר לראות שיתוף פעולה שלנו עם שף גרנט הטאץ במסעדת שלושת הכוכבים אליניה בשיקגו, שזכתה למסעדה הכי טובה בארצות הברית, וכאן עם דומיניק קרן שזכתה כשפית הטובה ביותר עם שלושה כוכבי משלן בסן פרנסיסקו. זה קונספט עיצובי שהצבתי עבור MGM פלאס במקאו. כלומר, מבחינת הקונספט, זה קונספט אוריינטלי שהם רצו לתת לאורח במקאו תחושה אוריינטלית בתוך האירוח. מלון לבואה בבנקוק, שאנחנו עובדים איתו כשנתיים, ומה שמעניין מבחינתנו לעבוד איתו זה שהמנכ״ל ביקש שנעבוד בלעדית רק איתו, והוא מאוד אהב את העבודה של עבודת יד. והוא טען משהו נורא מעניין, שבעידן של היום, כשבאים לאכול, כבר לא באים לאכול, אלא באים יותר לאכול עם העיניים. כלומר, אתם בטח אכלתם עם הילדים שלכם במסעדות או בהמבורגריות, או... ולפני שאוכלים, הם דבר ראשון מצלמים ומעלים לאינסטגרם ולפייסבוק ולא נותנים לכם לאכול, ההמבורגר יכול להתקרר, הגלידה להינמס, ודבר ראשון הם מצלמים. ומה שהוא טען זה שהוא לא צריך מערכת יחסי ציבור למלון, אלא הוא צריך שהאורחים שמגיעים למלון יצלמו את המנות. והוא טען שבזכות הכלים שלנו, אנשים יצלמו את המנות. עיצובים שלנו נמצאים בבתי מלון ברחבי העולם, אנחנו עובדים עם ריץ קרלטון קיוטו שעשינו להם קונספט ייחודי, קונרד באוסקה, עשינו קונספט ייחודי לפריזיאן במקאו, והפרויקט האחרון שאנחנו עובדים עליו זה הלונדוניר במקאו, שאנחנו עושים את כל, את כל הקונספט של כל המלון, מבחינת כלים ומבחינת העיצוב. קצת תאמין מהשפה שלי שאני לוקח להרבה כיוונים. העבודות יכולות להיות בכל גודל רצוי. פריט יחיד יכול להגיע לגודל של 2 מטר, ואוסף פריטים לגודל אינסופי. העבודה הזאת היא נעשתה בשיתוף פעולה עם אומן אוריגמי בשם אילן גריבי. כאן יש שימוש בזהב טהור עם זכוכית, וביחד הם יוצרים אפקטים יפהפיים. אני מתעקש שכל היצירות והעבודות שלי תהיינה עשויות בעבודת יד. הגעגוע הקיים היום בעולם התעשייתי לעבודת יד גורם לי להמשיך להתעקש על כך, כיוון שמבחינה היסטורית, מבחינה היסטורית של האדם, 4,000 שנה, המהפכה התעשייתית 100 שנה, כלומר מאז המהפכה התעשייתית של 100 שנה, כל מה שמקיף אותנו עשוי ברובוטים. והעין האנושית רגילה לראות יותר את העבודת יד. כלומר, אם יש עבודת יד ולעומת
עבודת מכונה, העין נמשכת יותר לעבודת יד, ויש משהו שנאמר שעיגול מושלם וקו מושלם זה המצאה של בני אדם. אם תצאו עכשיו עד החוצה ותחפשו קו מושלם ועיגול מושלם, אין. זה, כלומר, יש בטבע, אין... אז למה אני פה בעצם? כדי להציע לכם תהליך שבסופו של העצב וייצר לכם יצירות אמנות ייחודיות שתתאים ללקוח הספציפי שלכם ותיתן לו מיוחדות. אני פה לרשותכם ואשמח לשתף פעולה עם כל אחד מכם. אני מזמין אתכם להכיר אותי, להתחבר, להיפגש וביחד ליצור דיאלוג אישי כדי להביא שפה חדשה ייחודית ומקורית שתשרת אתכם בעולמות שלכם. תודה רבה לכם. אז אהלן לכולם, ברוכים הבאים, באיזה כיף שבאתם. ג'פרי, are you okay? It's fine, thank you very much. Perfect. Lovely to be here. Thank you. אז אני רק אציג את חברי הפאנל, נתחיל משמאלי אני. אז משמאלי יושבת דנה אוגרזון, חברה, אדריכלית, מהצוות פנים, שהקימה עכשיו ומקימה לא מעט מלונות, ועושה את זה לעומק וקונספטואלי. יושב מרק בראון, מרק הוא אדריכל שעובד בכל העולם, מטרופוליטן מסטודיו לאדריכלות בעיצוב שנקרא מטרופוליטן, ובאופן מעניין ומסקרן יושב בירושלים. וזה מעניין. אנחנו נוהגים לחשוב שכל מה שמעניין בתחום הדיזיין קורה בתל אביב, ודווקא מעניין לשמוע מה קורה בירושלים. Thank you for coming, Jeffrey Beers. Jeffrey Beers International, thank you very much for coming. You just completed a huge project that we'll be most interested in hearing about. Thank you. Thank you very much. That's absolutely delightful to hear. Thank you. Thank you very much for inviting me. And it's really delightful to be here. My first time in Israel. I'm just very taken by the country, the passion, the friendliness, the hospitality, the openness. It's just really wonderful to be here, and thank you for inviting me. Well, thank you for coming. מיכאל אזולאי, מעצב פנים, ותיק, שעושה המון עבודות מאוד מעניינות בבתי מלון בכל הארץ, אבל לא רק. אני אשמח לשמוע. אירן בנעמי ממשרד אדריכלים מהשנער, אדריכלים. ודרך אגב, כל מי שנחת, זה אשמתכם, ובשדה התעופה רמון זה לגמרי אתם. ראוי, סבור כזה ש... כן, נחתו בקט, בזכותנו. בזכותכם. אני מתכוון לשדה התעופה רמון. שדה התעופה של רמון. ראוי, סבור, ברוך הבא לפאנל, נשיא התאחדות בוני הארץ. כבודו לנו. שלום, כיף גדול להיות כאן. ונטשה בוריססקי מקוניאק דיזיין, סטודיו מיתוג. שעושה הרבה מאוד מלונות עם קו מאוד מאוד מוכן, וגם זה נשאר להם האם אתם יודעים לעשות הכל או משהו ספציפי. ובעצם מה שמעניין אותנו לבדוק, אני חושב בפאנל הזה, האם מיתוג זה must? זה must have? או שזה מין עלי תאנה שמשתמשים בו כי זה נחמד? האם מיתוג, האם קונספט וסיפור זה קריטי? האם זה משהו שממש מעלה מחיר ממוצע למלונות או מעלה מחיר מחירה פר מטר? אנחנו פה במסגרת עיר נדלן, בסוף זה הכל פה נדלן ומחיר למטר, ואנחנו יושבים לנו פה מתחת לניונים, סליחה ללדים, ואיזה כיף זה שהכל פה ממוצע ויפה, ובעצם צריכים למכור למטר או למכור מחיר ממוצע, וזה משהו שמאוד מעניין. אני רוצה להתחיל, אם זה בסדר, במצגת ראשונה שהכין לנו, סליחה, נטשה סטודיו אחר, סטודיו רוף ואלון דרי, שעובד איתנו לא מעט, עובד גם עם רשת נוטיסופס ורשתות אחרות. ובעצם זה אתגר של פעם ראשונה מלונות בראון התמודדו איתו, מלון של 200 חדרים, מלון גדול ברוטשילד, בניין גדול, ואיך לא הופכים אותו למצ'אמן? איך לא עושים מלון גדול ומשטיחים אותו? איך עושים מלון שיהיה קצת יותר מעניין? ואנחנו מנסים להגיע להשראות מכל תחומי הלייפסטייל ומכל תחומי האומנות, ובמקרה הזה קולנוע הריץ אותנו. כמה חדרים? 200 חדרים. 200 חדרים, זה אחד מהמלונות הגדולים שלנו בתל אביב. ואתם, האמת שזה לא המצגת הנכונה, אתם רק תראו עכשיו איזשהו קונספט רק לשילוט
עוד רגע תראו את המצגת הנכונה, ובעצם עשינו איזשהו מחשבות כאלה על בניין ברוטשילד, בניין איקוני גדול, חזק, מאחורי מגדל של ריצ'רד מאייר, זה כמעט חילול הקודש, ומעניין לראות מאיפה זה הגיע. אם זה בסדר, אם נוכל לראות את המצגת השנייה, אורי? כן. בעצם ניסינו לחשוב איך לקחת מלון של 200 חדר ולהכניס בו חיים, לייף, אמיתי, שיהיה מעניין, שיהיה סקסי. לא? קצת מעניין? וקראנו לו בובו, מי שמדבר צרפתית, זה הרחמה, חיבור של בוהמיה ובורז'ואה. בוהמיאניות ובורגנות, וניסינו איכשהו ליצור איזשהו חיבור קלאש בין הדברים. כך נראה החדר, הדמיה, החברים כבר מוכנים. ובעצם ניסינו להכניס קצת ג'וס, קצת עניין. לקחנו דוגמה מסרטים, מי שמכיר את ברטולוצ'י, הסרט של ברנרדו ברטולוצ'י האחרונים, שהתחקה אחר מהפכת 1968, מהפכת הסטודנטים, והקלאש שבין הבורגנות הישנה לבין משהו הרבה יותר מעניין. אז האם אתה בורגני? אם אתם זוכרים את הסרט שיער של מילוש פורמן, גם ב-1968, את הסצנה שעל שולחן ארוך כזה, הוא רוקד על השולחן, כולם כאלה יושבים עם החליפות שלהם, מפולצנים, סליחה על הביטוי, ופתאום הוא מגיע עם הסרטים השיער והסדר של פיס. I get life. בדיוק, I get life, I get hair. זה, בדיוק הקלאש הזה. אז משהו מאוד מאוד בורגני, זה מלון מאוד מאוד מסודר, זה עדיין מלון איכותי, עדיין צריך לחשוב על הערכים האמיתיים של מלון, עם קולינריה טובה ועם לייפסטייל אמיתי ועם חדרים גדולים ונופים. או שאתה בוהמיאני, ואז נכניס קצת חיים. ואז הלכנו לכיוון מאוד מאוד מסוים עם סרג' גנסבור, ועם אחר כך הובלנו את זה קצת לתל אביב עם קסית, ועם גם מהפכת הסטודנטים בפריז, אבל גם עם שנות ה-60 וה-70 בארץ. והלכנו, ניסינו ללכת מאוד עמוק לתוך הקונספט. אני חושב שזה דיאלוג טוב בין צוות המיתוג הפרטי שלנו, האינטימי שלנו במלון בראון. יושב פה ניצן פרי, מנהל הברנד קיפר של מלון בראון, במקרה גם בן זוגי האישי. פרטי. ועם סטודיו רוף. אז החיבור, ההלחמה בין שני הדברים האלה, יצר מלון מאוד מעניין, עם קצת גרפיטי, עם חיבור בין כל מיני שירנים וקרניזים ופאנלים מאוד מאוד איכותיים, ומצד שני גרפיטי וחומרים גסים וחיים. Mind my French. אתם רואים פה את החיבור ואת הקלאש בין גבוה לנמוך, בין איכותי לפשוט, בין שחור לבן לצבעוני. בין משהו מאוד פוליטי למשהו מאוד מפנק ורך ונעים. ואני מקווה שהמלון גם יעמוד ברף המאוד גבוה של המיתוג, אבל יש פה קונספט אמיתי וסיפור אמיתי. ועכשיו השאלה, ופה עכשיו אנחנו עוברים אליכם, דרך כך יראו הסליפרס במלון. כן. ועכשיו אני שואל אתכם, ונעבור אחד-אחד, וכל אחד גם יוכל לא רק לענות על השאלה הזאת, גם להציג את המצגת שלו, או להציג את דעתו על הנושא, האם קונספט, האם סיפור זה must have, או just good to have? דנה, התחלנו עושים משמאל, אז... אני ממש מתנצל. אבל יש לי עוד רבע שעה לפאנל אחר נוסף שאני חייב לראות. אז נתחיל מראול, and then Jeffrey, I'll be very interested in hearing your international aspect on the international views. אני מצטער על האגרסיביות, אבל בטח כמו כדאי, נכונו. אבל אנחנו, שמי ראול סרוגו, אני קבלן בניין, מי שמכיר, אני גם בנוסף נשיא התאחדות הקבלנים בוני הארץ. אבל יש לנו עסק נוסף של מלונאות, ובעצם, אגב, מישהו פעם צריך לעשות איזשהו מחקר למה הקבלנים נמשכים לבתי מלון. זה מאוד מעניין, יש הרבה מאוד דוגמאות. הוא לא שומע כאן, ג'פי. לא, I hear that you. אוקיי. ויש לנו מלון פה באילת, מלון ויסטה אילת, זה מלון אחד, אני חושב שהוא מתפתח כרשת.
וקנינו נכס בעיר טבריה, שנמצא ברחוב הפלמ"ח, מי שבתיק יודע, שם היה בית החייל של טבריה, במבנה עותומני מדהים, יפהפה, מהתקופה העותומנית כמובן, מבנה בין למעלה מ-200 שנה, שבעצם הוא שער הכניסה לתוך המלון שנבנה עליו. מבחינת קונסטרוקציה זה מבנה מאוד מורכב, אתם רואים פה חלק מהתמונות, כי המלון צריך לשבת כאשר חצי מהמבנה נמצא בתוך המלון, אתם רואים עכשיו את החזית האחורית של המלון שנמצא בתוך הלובי בית. ואני רוצה לספר לכם סיפור קודם כל, סיפור כללי, ואני אקח אתכם למלון יותר מוכן, אני אשתדל לקצר. מדובר בסוף המאה ה-19, בעיר דמשק בסוריה. חלה שם התקוממות קשה מאוד כנגד השלטון העותומני, כנגד הטורקים, שנשא אופי מאוד מאוד אלים, כמו איסיס או דאעש של היום, שעורפים ראשים ומכריחים צעירים להצטרף לצבא נגד הטורקים, בשביל פשוט לגרש אותם מסוריה, מדמשק, תוך כדי התנהגות מאוד ברוטלית, שעל אותו אופי בדיוק כמו של דאעש היה בתקופה שלנו. היהודים הרגישו מאוד מאוד מאוימים, יהודי דמשק, והחליטו לברוח, כי אחרת היו מאלצים אותם בכוח להצטרף למרד הזה נגד הטורקים, ועלו על כל אונייה, הלכו לאזור לבנון ובצפון סוריה, עלו על אונייה, לא ידעו לאן הם מגיעים. חלקם הגיעו לניו יורק, ויש קהילה מאוד מאוד גדולה של יהודים סורים בברוקלין. אגב, הם שומרים על אותה מסורת עם אותם סממנים ותרבות. חלקם הגיעו לפנמה, לברזיל, למקסיקו ולארגנטינה. חלקם לארגנטינה. והגיעו הגברים הצעירים הללו, הגיעו לערים הללו, למקומות האלה, מתוך דעה ומחשבה שהם חוזרים חזרה עד יעבור זעם. ומה שקרה בפועל, זה שהם השתקעו במקומות האלה, והתחילו לעשות עסקים, והיהודים, אתם יודעים, עושים עסקים יפה מאוד, והתחילו לפתוח כל מיני בתי מסחר וכולי, והצעירים הללו רצו להקים משפחות, והם אמרו, רגע, אם אנחנו נתחתן, אין לנו מי להתחתן פה. אנחנו רוצים, מבקשים, ושלחו מכתבים למשפחות שלהם בדמשק, תשלחו לנו נשים שנוכל להתחתן איתן. והגיעו לסיפור על גברת צעירה, בת 16 וחצי אז, שפנה לאח שלה ואמר לה, גברתי, את באה איתי עכשיו, אנחנו עולים על אונייה ומגיעים לבואנוס איירס, שם תתחתני עם האיש הזה והזה. היא כמובן נבהלה, היא בכתה, היה לה חבר הרוס, מה שנקרא אז, והיא לא הסכימה, אבל היה נהוג באותה עת שמה שהאח הבכור אומר, זה מה שצריך לעשות. היא עלתה לאונייה בעל כורחה, הגיעה לבואנוס איירס, עיר נוצרית, סממנים אחרים לגמרי, תרבות אחרת לחלוטין, מדמשק הערבית המוסלמית לבואנוס איירס, שהיא אזור של, שהוקמה על ידי ספרדים ואיטלקים. מי שאבון אסרס בטח יודע, היא מזכירה מאוד את פריז במובן מסוים אפילו, או מדריד, וזו תרבות אחרת לגמרי, ובסופו של דבר התחתנה עם אותו גבר, הם הביאו 12 ילדים וילדות, וקמו לה נכדים ונינים, אותה גברת או סבתא שלי. וכן, סופיה, וסופיה, שהיא הייתה בבואנוס איירס, שהיא הגיעה כמה חודשים לאחר מכן, תכף אנחנו נגיד, כמה חודשים לאחר מכן, היא פשוט כתבה מכתבים כמה חייה קשים במקום החדש, והיא כתבה כמה מתגעגעת לחיים בדמשק, לאווירה של עיר מוסלמית, אפילו לאללה וואכבר במסגדים ולמסחר בשווקים,
והתגעגע גם לטיולים שהיא הייתה עושה עם משפחה שלה על גבי חמורים, הם היו יורדים דרומה מדמשק לאגם טבריה. אגם טבריה זה טבריה, זה הכנרת. ובכנרת היו באמת בתים, והבית הזה שאנחנו רכשנו אותו, הוא בית שהיה ביתו של הרב אבואלפיה. והרב אבואלפיה הוא רב שישב יהודים בתוך טבריה. הוא היה מוריד יהודים מדמשק, הוא היה מדלג בין דמשק לטבריה, והיה מיישב שם יהודים. ומי יודע, אולי הסבתא שלי הייתה בבית הזה ולנה בו, כי זה בית ענק של 600 מטר, 300 מטר בקומה ראשונה ו-300 מטר בקומה השנייה, והיה בנוי חדרים חדרים, אתם רואים אותו בתמונות, ואנחנו פה סגרנו מעגל. אני אישית מרגיש שסגרתי כאן מעגל, ויש כאן סיפור. אנחנו לא צריכים לחפש סיפור של שיער בבורגנות האירופאית לתל אביב. זאת אומרת, הסיפור הוא יפה, מה שהצגת בובו זה בהחלט, אני חושב שזה must well, אבל פה יש כאן סיפור אותנטי, סיפור אמיתי של מספר את סיפורה של היהודי הנודד, מספר את הסיפור של העיר טבריה, של מה שקרה בעיר טבריה, והמלון הזה, עם הכניסה שלו ועם מה שהוא מציג, משקפים את ההיסטוריה של טבריה. ראול, זה מקסים. אני אהיה עכשיו ישראלי בוטה, ואני אשאל אותך, זה סיפור מקסים, באמת. א', איך אתה מעביר אותו לאורח, וב', בוא נדבר על זה, כי אני, אתה יודע שאני מת על זה. איך, למה זה חשוב? למה זה קריטי? אני סבור שהיום, אגב, קראנו למלון סופיה, לא אמרתי את זה קודם, זה שם המלון, והמלון הזה יציג את השילוב של העבר, וההווה, והעתיד. מצד אחד יש לו את הסממנים של המבנה לשימור, שאנחנו עברנו שם אבן, ייצרנו חלונות מעץ, שהבאנו אותם מסלובקיה, כי זה המקום היחידי שאפשר לייצר חלונות של לפני 200 שנה. והוא משלב את ההיסטוריה שלנו, של העם היהודי ושל החזרה לעיר. העיר טבריה היא עיר בת 2,000 שנה, חוגגת השנה 2,000 שנה. ב-2020, יש שם מאחורינו מדרגות מהתקופה הרומית שמובילות מהרחוב שנמצא מתחתנו ישירות לתוך הים. עכשיו, זה חשוב מכיוון שהיום, לדעתנו, לקוח או אורח שמגיע למלון שהוא 5 כוכבים או 5 כוכבים דלקס, פחות מדבר אליו ה-first class, פחות מדבר אליו השיש הנוצץ, והזהב והמבריק והאלמנטים האלה. הוא רוצה להרגיש ולגלות עולמות חדשים. הוא רוצה לגלות סיפור. הוא רוצה לגלות משהו שהוא מעניין, משהו שהוא חווה בעצמו. ואנחנו מתכוונים במלון לא רק דרך הקיצוב שלו, ואת המלון הצבע, היינו פה במסע ומתן עם כל מי שיושב השולחן, אני לא יודע, ניתן לומר, אולי... כן, ובאמת, אני מודה לכולם על הכל, אבל הצבע אותו רונה לוין. החברה ממתגת הייתה נורית קוניה, שנמצאת פה לידינו, ונטשה, שתכף אולי תספר מהזווית שלה, מה היא עשתה אחרי שהיא שמעה את הסיפור שלנו. אבל בהחלט אנחנו רוצים להעביר את התחושה הזאת של ההתערות, של ניסיון של האנשים שמתארחים במלון, וזה יתבצע על ידי הוויז'ואל, על ידי מה שהם רואים, וגם מה שהם יקבלו. אז אנחנו מתכוונים, למשל, לדוגמה אני אומר, להדגיש המטה מתקופת הרמב״ם. הרמב״ם, אתם יודעים, היה רב גדול שהתמחה ברפואה יהודית ובתזונה יהודית נכונה, ואנחנו מתכוונים לגדל את התבלינים במלון עצמו. ולתת לנו את זה בארוחת בוקר, או לחם מאזור של טבריה. טבריה למשל, יש שם מסעדה נהדרת, שנסגרה מזמן לצערי הרב, של ממולאים. אז אנחנו נגיש שם אוכל ספרדי, סורי, אותנטי של ממולאים בארוחות הערב. נמכור שם קרמיקות בחנות, או דברים שקשורים לקוחים מאומנים מהאזור, מאומנות גלילית.
יש לנו מרתף יין במלון, שימכור יין גלילי, יין של האזור. ולכן כל החוויה בסופו של דבר היא נסובה, סביב העבר, סביב, תראו, זה מלון, 5 כוכבים, 120 חדר, אין לו חוף, הוא לא נמצא על הים, הוא נמצא 20-30 מטר מהים, אבל במקום יותר גבוה, 100 מטר מהים, סליחה, במקום יותר גבוה, יהיה לו רופטופ, אתה עולה למעלה לרופטופ, אתה רואה לפניך כמו על כף ידך, כאילו ישראלי, מגדלי ישראלי נמצאים על הכנרת, אז תוכל לראות את הכנרת, את הגולן, את הרי הגולן, ולחוש את השיר של הושט היד בגבה, וזה בעצם החוויה שאנחנו מוכרים. זאת החוויה שאנחנו מוכרים, אנחנו מאוד מקווים להצליח, המלון נמצא על סף הפתיחה שלו, עוד חודשיים הוא ייפתח, ואנחנו באמת מאמינים בקונספט ומאמינים בסיפור. שיהיה מלא בהצלחה. תודה רבה. אני ממש מתנצל שמתארד לקום, אני הייתי שמח לשמוע את האחרים, אבל אני נמצא פה בכל כך הרבה פאנלים, אז לחצו אותי. פה בעיר נדל"ן. טוב. ג'פרי, סופר אקסייטינג טו היר יור תוטס אבאוט דיס ביוטיפול אותנטיק. אני אשאר לשמוע את ג'פרי. סורי. I will stay to hear you. I have to go to other panels, but... No, thank you. I appreciate that. Thank you very much. I mean, move on when you need to move on. I don't have any SMSs yet, so maybe okay. They're waiting. I thoroughly, thoroughly enjoyed your story and hearing that. I must say, there's in thinking about this panel and certainly hearing that, and for you to say that was your grandmother, it brings something authentic. There's an authenticity to that that I think is very much lacking and needed and desired by all of us. I feel very strongly that hotels have lost the sense of hospitality and in its truest sense, that you're really bringing someone into your home. Hospitality means to be a host. It means to bring someone into your life, into your family, into the way you live, how you eat, the stories, the artwork, the materials that are used. It's all related to a narrative and an authenticity. Jeffrey, I'm sorry, but I've got this. Thank you very much. It was lovely to hear that. That was lovely to hear. Thank you. Thank you so much. I just enjoyed that. We are currently working on two projects that come to mind. One of them is in Costa Rica. It's for the one and only brand, which is a very authentic, sincere, genuine brand. A small boutique hotel, but this particular project is very not Costa Rican in the sort of trendy sense. It's in the truest form of the country. It's what it really means. It's the materials we're using, the landscaping, the way the architecture responds to. It's on a cliffside leading down to the water, and there are pathways and stories that are told through the art. All local artisans. I'm a big, very much a believer in bringing a lot of artisans that are local to wherever the property is to contribute to the property. The narrative goes all the way from not only the art and the architecture to the cuisine, to the culinary, who you bring for food and beverage. Very, very important. It's a dear project to me because of the how authentic it is. There's another one actually in Boston. It's in an area called the Commons, which is sort of the Central Park, if you will, of Boston. It's an absolutely lovely, lovely area of the city, and it's called. It was a Ritz-Carlton. I think it was 60, 70 years old. It then became a Taj brand,
It's at the heart of Newbury Street, which is really the beginning of the Fifth Avenue of Boston. And the sort of pedigree and the integrity of the building, let alone its address. Bostonians miss this hotel. They miss the original hotel, the Ritz as it was 60 years ago. So we are creating a new brand. It's with a new group. It will be called One Newbury, or The Newbury. They're still debating that a little bit, but that's the address. And it really will speak very much to Boston and this particular area of the city. Again, the artists and all of the detailing, the architectural detailing. What is the story behind it? You know, what is the concept behind the Bostonian story? Boston is formed by, I suppose, founding fathers of maybe America of some sort, but that means everyone. That's all of us. That's everyone in the world. I think Boston is a unique city in its very somewhat proper. Everyone is very attentive to detail. They look at things closely. They pay attention to service, and they pay attention to food and beverage. It is not a large brand that offers. This is a 140 room hotel, and that's at the most. It's a very dear project to me. Can I be Israeli again? Can I be excused? Just a question. You're talking about a beautiful hotel in Boston. Yeah. About a beautiful, authentic hotel in Costa Rica. Yes. Do we actually come up with a story on the way? Is it something that was pre-planned? No. Is it a must? Oh no, it's an absolute must. Because just having a beautiful, authentic, and beautifully designed hotel is beautiful. This is just not the topic. I mean, this is just not the edge that I think that now this is, in my opinion, a must. No. So is this a must? I think you're absolutely right. And well, to be more detailed about that, it is absolutely a must. A narrative, we do not start any project, even large scale. Resort hotel properties will always have a narrative, much more so today. But in a property like this, it's super important to develop the brand, really, and focus on that brand narrative. Not only can you use words like guest experience and wonderful words like that we all know, it goes deeper than that. It really gets into the story that we all just heard. That is a lovely, lovely story, and I wish I could have a story like that for every property I do. I think it would bring just tremendous. It all, to me, gets back to authenticity. It's where you are in a city or in a part of the world, what that culture is, who is that culture, what is the history of that culture, what are the people, who are the people, who are your guests. Not really the guest experience, it's who your guests are. And developing a narrative that I think specifically speaks to them and that resonates with them, and in the end of the day, it becomes memorable. That as a guest, that if I visited one of your hotels or a hotel, if I think of it in a memorable way and it touched me, that's important. That's the narrative right there. Beautiful. Totally agree. Dana, you just completed a year ago, a year and maybe 18 months ago, a beautiful hotel in Herzliya Pituah. האם, מה היה הקונספט, האם היה סיפור מאחורי שפשוט רוצית לעשות מעון סופר קול עם אחלה רופטופ? זה נחמד, אבל השאלה אם צריך פה סיפור. אני חושבת שזה הרבה פעמים נחלק לשניים. פעם אחת, אני חושבת שבעולם שלנו, באמת רמת הגירויים שלנו היום היא מטורפת. אנחנו מסתכלים חצי יום באינסטגרם, אחר כך עובדים, השטף שאנחנו מקבלים תמונות באמת מראים את רמת הגירוי לרמה כזו גבוהה שאני חושבת שאנחנו מחפשים להתחבר למשהו רגשית. ולהתחבר למשהו רגשית זה לא דבר שאתה יכול לפצח אותו נורא בקלות מההתחלה.
ואנחנו, אני בתור אדריכלית, מחפשת את המקום הזה שאחד אני אתרגש מהעשייה שלי, ובעצם כל התחלה של פרויקט בעיניי עם לוח ענק כאלה, עם המון אפשרויות שאני, המון חוטים שאני יכולה למשוך, ואני צריכה לבחור מה מהם אני רוצה למשוך ומה יניע אותי. מה יניע אותי לא רק בקונספט של הדיזיין, מה יניע אותי רגשית, ואז בתקווה יניע גם את האנשים שחווים את החלה הרגשית. זאת אומרת, בעיניי שאתה אדיש לפרויקט, אתה לא יכול לצפות ממישהו אחר ש... מלבימוב, תפעמים. דבר שני, אני חושבת שהיום, בגלל שהעולם הוא כזה גלובלי, ואנחנו אוכלים פה מקדונלד ושם מקדונלד, ואוכלים טאי פוד בראשון לציון, ואנחנו, כלומר, כל הגבולות כבר לא קיימים, אני חושבת שהערך של לוקליות, זה מה שאנשים מחפשים במלונאות. חבר האותנטיות. אנשים יחפשו לנסוע למלון, לדרום אמריקה קטן, ושבעלת הבית תארח אותם אצלם הבית, ולדעתי זו הצלחה מטורפת של Airbnb, שאנשים נכנסים רגשית לתוך מקום של בית, ואני חושבת שזה לאן שהמלונאות צריכה ללכת, ובגלל זה המלונות הגדולים בעיניי, חוץ מזה שהם כנראה רווחים עם כמעט פשטות הרגל, מבחינה רגשית, לא מבחינה עסקית. ואנשים מחפשים להתחבר לחוויה, מחפשים להיכנס לסיפור עם זה, מלון קטן ביוון שמוגישים את הסופלט, הם מחפשים לראות את זה, ולא לראות את זה בצורה אנלית. כלומר, לא לקבל את זה דרך המדיה, אלא אנשים מחפשים מחדש להרגיש. ואיך בכל זאת התגברת על זה במלון גדול לדוגמה בפאבריקה? אני חושבת שברגע שאתה מחפש, מנסה לפצח את המקום הלוקלי, ולמשל, הסיפור בפאבליקה הוא מלון בתוך אזור תעשייה. עכשיו, לצורך העניין, ניסינו לחשוב גם מי הקהל הזה, כלומר, ומה העולם לקח ממנו, ומה אנחנו רוצים לתת לו כלקוח. עכשיו, המקומות שעובדים אנשי הייטק, הם כמעט אי אפשר להתחרות בהם. הם בית, הם מגרש משחקים, יש שם ביליאר, יש שם כל דבר שיכול להגיע דרך המדיה. ואני חושבת שבסוף הדרך, גם היום, גם ב-2020, אנשים רוצים אנשים, ואנשים רוצים חלל שבו אפשר להיפגש בלתי אמצעית, גם עם מישהו שיצא מהג'יפ, וגם עם מישהו שירד עם בגד ים, כלומר, אנשים רוצים להתערבב, והם רוצים לראות דיילת אוויר שמגיעה מ... לא יודעת מה, הגינה נעליים, ולשבת לידה, והם לא רוצים מקומות שבהם הם יכולים לפגוש רק את עצמם שוב. ומה שהפתיע אותי תמיד בפאבליקה, שנגיד מקומות כמו גוגל, שבאמת אי אפשר להתחרות עם המשרדים שלהם בחיים, מגיעים לשבת במלון. אני שואלת את עצמי למה, כי הם פשוט פוגשים מישהו שהוא לא הם. זה לאו דווקא סיפור, זה לאו דווקא הקונספט, זה ה-hanging together, זה האפשרות והמקום הבלתי אמצעי שנתן לאנשים להיפגש, דבר אחד. אני חושבת שאיפשהו, כשדיברנו על פאבליק, המילה של הפאבליק, וגם אם אתה חושב על הדבר הזה של המיתוג, על לחבר אנשים שבאים באמת ממקומות שונים, והם לא דומים אחד לשני, ביחד עם הסיפור של האומנות, שגם היא באה ממקומות שונים, ביחד עם הסיפור שגם הדיזיין הוא מאוד מאוד אקלקטי, ונותן לך להרגיש קצת כמו בבית שהיה לסבתא שלך, בירושלים, ולא במקום נוצץ ואנלי, והוא לא מדויק בכוונה. סבתא שלי לא הייתה תחנת רופטופ פול צפה לים בצלי הפיתוח. אוקיי, הייתה חיה ב-2020 אולי. ואני חושבת שהחיבור, איזושהי אותנטיות עם הסיפור של, אולי של עצמנו, הצלחנו איכשהו להעביר את זה למי שחווה את המלון. אני חושבת שזה קשור לאותנטיות. שלך עם עצמך כמתכנן, אם אתה מצליח להעביר את הסיפור הזה הלאה למי שמשתמש, ואני חושבת שזה הכל, הכל בסוף זה אנשים. כלומר, דיזיין הוא בא, הוא חשוב והוא בצד, ושאלת אם מיתוג חשוב, אני רואה את התפקיד שלי במיוחד בהוספיטליטי, גם בהרבה מאוד humbleness, במקום שאני חושבת, שאם אין צוות, אין הצלחה.
אני חושבת שמיתוג חייב לעבוד עם דיזיין וחייב לעבוד עם שיווק, כי אחרת אתה משווק משהו שלא מתחבר למיתוג, אתה מחבר מיתוג ש... כלומר, זה חייב להיות, זה עבודת צוות, ואם היא עובדת מאוד לעומק, היא עובדת נכון. אתה שאני מאוד מעניין אותי לשאול אותך, את שותפה ומרכזית בצוות הגלובלי שעושה דברים באמת בכל העולם, עד כמה מוקדם אתם נכנסים לפרויקט? יש לכם קו לסטודיו קוניאק, יש קו מאוד מאוד ברור, מאוד אלגנטי, מאוד מדויק, קו מאוד מאוד ברור שמלווה אתכם בכל מיני עבודות. עד כמה מוקדם אתם הולכים ללכת? עד כמה זה הקו שלכם ועד כמה אתם פתוחים לסיפורים אותנטיים שמגיעים מהפרויקט עצמו? אז בגדול אנחנו מתחילים לעבוד אני חושבת שאני אדבר בשני אופנים, זאת אומרת, מצד אחד בתור האסטרטגית, ואני חושבת שבתור, כשנגיד, טובים את האסטרטגיה של, של המותג, של כל מלון, אני חושבת שזה זה, זה קודם כל עבודת הצוות. זה החיבור בין האדריכל למעצב פנים למיתוג, זה איזשהו, וכמובן הלקוח, היזם, זה עבודת צוות. ולא משנה באיזה שלב מכניסים אותנו, בדרך כלל זה די מוקדם, לפני שיש, לפני שבכלל מתחילים לשפץ, בזמן שאפילו יש את השלד של הבניין הישן, ואתה עובד על סמך הדמיות, אתה מקבל איזשהו... או בכלל לא, או אולי אתה בכלל... יש מקרים שהגעתם יותר מוקדם? כן. ממש בשלב מיד אחרי הרכישה או לפני, או במהלך הרכישה? תקשיבו, יש פה צ'קלות לפתוח? יש פה משהו מעניין? קרה? כן, לגמרי, וגם יצא לנו למשל לעבוד עם דוד לבנטל, שהוא בעלה של מורית גם, עבדנו יחד על מלון בתל אביב, וזה היה נורא נורא מעניין לפתח את... בכלל, איך אתה ניגש לתל אביב? בסוף תל אביב, אתה חושב שעשית כמה מלונות בעיר, ומאיפה תמצא את החומר לספר משהו חדש? כי הרי, אוקיי, כולם סיפרו כבר הכל, ואז אתה מתחיל לקרוא, ואתה חופר, ואתה... כל פינה בעיר יש לו איזשהו סיפור שאתה יכול לחפור אותו, להעמיק בו, ואתה עושה כל מיני חיבורים תוך כדי עבודה ותוך כדי העמקה שבאמת אתה מתחיל לגבש איזשהו נרטיב. הנרטיב הזה הוא פתח לעוד חפירה של צבעוניות, של ההיסטוריה, של הכל, ומתוך ואז אתה מתחבר לאדריכל, ואתה מייחד, הוא מגיע לזה מזווית אחרת, ומגבש את הצבעוניות ואת החומריות, ויש בזה עשייה שהיא מאוד מאוד, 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 מאוד מפרה. וזה עוד בכלל לפני שאתה מגיע ללוגו, לפני שאתה מגיע לשם של המקום. ואני חושבת שגם... מאוד מאוד מעניין להסתכל, יחד עם העבודה ההיסטורית, אתה מסתכל גם מי הקהל שלך, מה הטרנדים שקורים בעולם. חלק מהעבודה שלנו הרבה פעמים זה הטרנד פורקאסטים, זה לראות מי האנשים שאתה פונה אליהם, מה מעניין אותם, האם אנחנו גם... הבחור מהסטודיו של לי אדל פה קודם דיבר בעצם על צבעים, על זה שאנשים בעצם מקבלים המון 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 בלגן כל היום, על אינסטוש, פייסבוק, מלא בלגן, ומהמקום הזה נגיד יש תנועה שלמה שמדברת על אנטי-אקזיירי, כאילו של החומרים שהם מרגיעים, חומרים שהם טקטיליים, דברים שהם טיפה יותר, שהם יותר נעימים למגע, פחות משהו שהוא יותר אנלוגי, פחות טכנולוגיה, אתה לא רוצה להיכנס לחדר במלון ואתה צריך ללמוד את האפליקציה של המלון. אתה לא רוצה לעשות את זה, אתה לא רוצה שיתנו לך טלפון שהוא לא שלך,
אבל יש לך שיחות חינם. אבל אני לא רוצה ללמוד משהו חדש, אני רוצה ללמוד משהו חדש על העולם. אני רוצה שתלמדו אותי איך, לא יודעת. וזאת נקודה שאת מדברת על סלו פוד ועל סלו, ועל חשבה יותר אנטי תעשייתיות גדולה ואנטי גלובליות ויותר אינטימיות. מיכאל, אתה עשית לאחרונה דווקא כמה מלונות שהם גדולים, שהם מלונות מיכאל אזולאי, מעצב פנים, שעושה הרבה מלונות, ועשה לאחרונה גם מלונות גדולים ברשתות גדולות, כמו קאמפאזה, כמו ענבל בירושלים, מלונות פאר, חמישה כוכבים, וגם מלונות אינטימיים קטנים עם נרטיב, כמו שנטשה אומרת, ומאוד אותנטיים, כמו שג'פי דיבר עליהם. אוקיי, שלום לכולם, צהריים טובים. קודם כל, אני חושב שאני, קודם כל שהזמין אותי לשיח הזה, אז מאוד שמחתי, כי פה הכי קל לי לדבר. אני חושב שזה באמת אחד הדברים שאותי מובילים בכל העשייה שלנו, זה באמת הפיצוחים האלה, המתמטיקה, כאילו ממש לשבת ובאמת לנסות לפצח את הבניין, את האזור, את הקליינט, את כל הסיפור. אני חושב ש... אחד הדברים שגם לי כיף לעשות במחד כל העשייה זה באמת לבנות את הסיפור. אני חושב שגם הרצון שלנו גם להעביר את זה לקליינטים שלנו ולעובדים של הקליינטים שלנו. אני חושב שבמלון, ברגע שאתה מספר את הסיפור של המלון לאותם עובדי קבלה, אני חושב שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, זה משהו שחייב להיות ב-DNA של בכלל, של כל הבנייה של המלון, כי אותו חיוך הוא חיוך עם סיפור של אותו פקיד קבלה או... עוזר שיכול גם לספר לך את הסיפור וגם מבין את הסיפור. יצרתי סיפור מהמם בקינג דיוויד, במלון קינג דיוויד בנתניה, שאין בו שום דבר מהאותנטיות, אבל הוא פשוט סיפור מהמם, שעובד ועובד עם המלון. זה מפריע חוסר אותנטיות, זאת אומרת, העובדה שהוא לא מגיע מאיזשהו סיפור היסטורי של הבניין, אלא סיפור של תולדות של מיתוג. כן, למשל, קודם כל, במלון גדל דוד, אז אני התחלתי את הסיפור לפני שעוד הגיעו M Gallery. כשהם גלרי הגיעו, אז בכלל גם כן דרשו שיהיה סיפור. אז אני התמדתי את הסיפור שלי בתוך הסיפור שלהם, וזה באמת משהו שעבד, ואני חושב ששם זה עובר בכל המקומות. אני חושב שגם ידעתי להכניס את המדיטרניאן, את המיקום שלה, של כל המזרח תיכוניות, שכן היה חשוב לי כן לאותו אורח שמגיע. כן יקבל. מיכאל, הסיפור הזה הביא מחיר ממוצע? מאוד. כן? מאוד. יש לנו תשובה על הפאנל הזה. עכשיו, אני קצת אחזור לעניין המיתוג, כי אני חושב ש... אנחנו בעיר הנדלן, בסוף... לא, אני חושב, קודם כל, כלכלית, לאותו יזם, אם אתה מספר סיפור, זה משהו יכול להישאר 40 שנה. שיש לך 15, 20 שנה, זה לא משהו שעובר. אני חושב שזה אחד הדברים היותר חשובים. שברגע שבאמת יש סיפור שעובר, ויחד אני חושב שאם אנחנו גם מדברים על עניין המיתוג, זה אחד הדרישות שלי תמיד מתחילת הפרויקט. למרות שאנחנו אוהבים בסטודיו להמציא את הסיפורים, אבל כל הזמן הדרישה, תביאו לי מיתוג, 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 כאילו זה, אי אפשר שזה לא יעבוד יחד. הדרישה שלכם כמיתוג? כן, כן, מעצבים, אני כל פעם אומר, תסגרו, זה חשוב לי, כאילו אנחנו, אוקיי, צוות הסיפור הזה. דווקא העבודת צוות גם תמיד יודעת להפנות את זה למקום אחר, גם אם אני באתי עם איזה סיפור ש... ואני הכי חושב שדווקא עבודת צוות כן משהו שיכול להיבנות וליצור משהו אחר שנשאר forever. כאילו אם ברגע שזה אמיתי, זה אמיתי, זה לא יכול להיות משהו אחר. כי ברגע שזה מעט במפני, מחשבה ועשייה. ואחד הדברים היותר חשובים, בגלל שאנחנו מתעסקים כל כך הרבה פרויקטים גדולים, קטנים, אני והצוות שלי, הנה פה, אהלן, שלום. כל הזמן אנחנו חוזרים בעשייה, קודם כל אני חוזר לפרזנטציה הראשונית. כאילו אם נגיד אני צריך רייטים או דברים, אני קודם כל חוזר לזה וזה עוזר לי. זה כלי מצוין, זה כלי שיווקי מצוין, זה כלי שאם אתה רוצה לספר את הסיפור, זה הכי נכון. עכשיו אני קצת אסיים עם איזה משהו שהכי נכון הדבר הזה. אני מבקש מהמארגנים, ראול גנב לנו כמה דקות ארוכות מתחילת הפאנל, תנו לנו עוד כמה דקות כי מאוד מעניין לשמוע עוד גם... אז הסיפור אחי הוא דווקא סיפור, דווקא יהודי סיפור, אני ובן זוגי חזרנו ממרוקו לפני כמה ימים. ואז ראיתי באמת, הזמנתי מלון, נראה ארכיטקטורה מדהימה, אמרתי אוקיי, אני לא נותן סוויט, כאילו, אני רוצה להרגיש מה זה המלון הזה. הגעתי לשם, למזלי שהיינו אחרי 5 שעות נסיעה, הייתי בנוער, נכנסתי, איפה אוכלים? עברתי בלובי, הגעתי למסעדה, אמרתי,
גירד לי בגוף, וחזרנו לקבלה, אכלתי, כי הייתי מעורב, חזרנו לקבלה, לא הסכימו להחזיר את הכסף, ויתרתי והלכתי, וזה בדיוק אותו עניין שבאמת הלחבות ולתת לאורח את מה שמגיע לה. זה משהו שעובד ויעבוד לשני. מרק, יש דיזיין גם בירושלים, או שכל הדיזיין רק בתל אביב? יש שופטים. כל החוכמה בתל אביב. כל הקריאטיביות בתל אביב. I will just say 2 minutes of my background. Our company has been around for, started 32 years ago. We have offices pretty much all over the world. We design and build. So we don't just design our projects, we actually build them. In terms of the hospitality, I mean, just in terms of a story, I mean, everyone's telling stories, is that we actually not only design hotels and homes, private homes for, you know, people say the who's who of the world, but we like sort of gentrify neighborhoods. And like, for example, we owned a bar in Manhattan called Hogs and Heifers. Now Hogs, and they made a movie about it called Coyote Ugly, you know, the girls that dance on the bar. So when we opened that bar in the meatpacking district, what today is very famous as a meatpacking district, the place was, you know, nobody wanted to be there. The neighborhood was, you know, like what you guys are doing in Tel Aviv, you came with the Brown, I'm not related to the Brown hotels, whatever, and you guys are trying to do the same thing. So basically what happened was, you know, at the end of the day, the guys in the bars, there's a biker's bars, we all ride with Hell's Angels, and the guys needed a place to sleep. So I decided I'm going to buy the whole building, and the guys are going to sleep at the same time. And that was happening on one stage. On the other stage, I was in Italy at my godfather, Valentino's house, and I don't know if you ever worked with that. Is that your godfather? Yeah. So, of course. My mother comes from whatever, one of the biggest fashion houses in the world, Fendi, whatever, and I was in Italy at the same parallel time, and Valentino, I don't know if you know, he worked in fashion, but he worked people to the death, and he used to say to me, Marcello, you know, we need a place for the people to sleep at night time. So we took floors in the building, and we made sleeping arrangements. And so what happens is with hospitality is sometimes it's just a need. And then all of a sudden, there's a vision. And we looked, for example, in the meatpacking district, and we've, you know, I called one of my friends in the fashion industry, this woman, Stella McCartney. I said, Stella, why don't you come move your store down to the meatpacking district? And all of a sudden, we saw a whole vision being created, and then whatever, we were involved with the Gansport, and all of a sudden, the whole neighborhood changed, and it's appealing to a totally different crowd. So we went from, bigger, you know, basically, you know, bikers sleeping, you know, because we drank too much. Not me, I'm saying everyone around me, whatever. And then, you know, to providing a totally different level of service. And the same thing really happened with Valentino. He used to work, you know, 24 hours a day, whatever. And then all of a sudden he says, listen, you know, I need a place to entertain him. When he entertains, he brings 100, 200 people to his home. And we created a whole, really a chateau, you know, where, you know, we worked in that project in close to 8 years building this you know, incredible. And you know the things that you're showing me, your slippers, that used to be Hogs. and really the point is that, you know, Jeff and I were talking about the other day. It's like the homes that you build and the restaurants we build. And Michal just mentioned also. It's like you either get it or you don't get it. You're providing a service. Someone walks into a hotel and the service isn't proper, the maintenance of it isn't proper. You could design the most beautiful, you know, we build cars and motorcycles, you know. I always tell people if your car is dirty, who cares what kind of car it is, you don't want to be in it. I think the concept, you know, is very good, and the story is very good, and the implementation is not 100% accurate. Well, look, see, so I'm a little bit of a control freak. That's why we do everything, because that's why we design and build, because I don't want anyone else in my projects. I mean, I have to see it through that it's built properly. I mean, Jeff, we were walking around some projects and both of us looked at each other. It's just finished. It just it's not representative. You know, everyone's on their own level, right? So sometimes you just want to go away. Like, I always think it's like making love, you know? It's like when you're going, like you want to walk into a hotel, or else I'll stay home. But if I'm going to a hotel, you know, you want it to be like that experience where it's like that passion when you're bringing somebody in. You know, like you don't want to leave the room, besides because of the person you're with, but I'm saying it's that, you know, that's what it's like. And if you don't get that,
And that's with everything. And that's on every level. You want to disconnect. You know, in every experience, you go into a restaurant. I remember we once bought a restaurant. We saw the chef, and we fell in love with the passion of the chef. We bought the restaurant. You know, because it's like the passion. You can feel it. You can immediately detect a hotel that was created out of a spreadsheet, then a hotel that was created out of a passion. וזה מה שמעניין אותי, אתם במן שינה לדרעלים, אתם עושים משהו אחר לגמרי. אתם עושים משהו שנראה לי הרבה יותר רציונלי, הרבה יותר הגיוני, אולי קצת פחות פאשונט, אבל עובד. כן, המשרד בכלל מתעסק בפרויקטים בתוכות קורבניות, באופן כללי ולודאות באופן ספציפי, והמלון הזה הוא אולי הפרויקט המלונאי כיום כמובן היחיד, אבל אולי הרבה יותר... היה פרויקט מלונאי כאן באילת לפני שנים, אבל המלון הזה היה גם מאוד, מאוד רציני בהיבט האורבני שלו. הוא הציב לנו משימה מאוד, מאוד קשה, אנחנו מדברים פה על, על מיתוג ועל תדמית, ואנחנו בסופו של דבר התמודדנו עם הדברים ברמה האדריכלית. אולי זה, אולי הצד שאני יכול להעיר או לתרום לדיון הזה, כי אנחנו היינו צריכים לספר סיפור נטו באדריכלות, ולא בעיצוב פנים, ולא במיתוג, או בשיווק, ובחוויית המשתמש של עיצוב הפנים. אני רוצה לדבר על, ה, על ההתמודדות עם האדריכלות, ואיך היא מצליחה, נגיד, להיות קר לסיפורים הבאים, מוכר פורה לסיפורים הבאים של הממדגים או של מעצבי הפנים שיגיעו אחר כך, אבל במקרה שלנו... כלומר, זה פחות אינהרנטי? אתם עושים את האדריכלות ואז קוראים לאנשי הביטוי? אני... שני תהליכים. אני יכול... אני אקח אותך הרבה יותר אחורה מהאדריכלות, אני מדבר על תוכניות בינוי, על טבעות. אנחנו מפרט שעושה פרויקטים מאוד גדולים, מורכבים, ולא הם עסקים... ספציפית בטח לא במלונאות, אבל מלונאות לא פרויקטים שמספקים את החוויה מיידית. אנחנו הרבה פעמים מתעסקים באובייקט ואיך הוא יקבל בעתיד גם עיצוב פנים. אני חושב שהמלון, דוגמה טובה לזה, במושבה גם, שם אנחנו מדברים עליו, המלון במושבה גרמאית בחיפה. דיברנו המון על אותנטיות ועל לוקליות. ואין קונטקסט יותר, בוא נגיד, מובהק היסטורית מהמושבה הגרמנית, עם כל הלואוד הזה ההיסטורי שמביאה, 160 שנה של... 60-170 שנה של היסטוריה, מבנים מאוד, עם אופי מאוד ייחודי, מבני אבן, גגות רעפים, בינוי כזה מאוד ייחודי למושבה הגרמנית. ואנחנו מגיעים למושבה הזאת עם בניין חריג. זאת אומרת, הגודל שלו, גודל של משהו כמו 17,000 מטר על קרקעי, מדברים על 270 חדרים, דיברת על 200 חדרים בתל אביב, אני מדבר על מושבה גרמנית, או לא האורבניות של תל אביב, אלא מושבה גרמנית עם 270 חדרים. דומה לקונספט שאיתו הייתה להתמודד עם אוריינט בירושלים, בעמק רפאים דרך בית לחם. עם מפלצת בינוי של 13 קומות שהיו חייבים להוריד את הקומות תת-קרקעיות וליצור גלריות תת-קרקעיות כדי לסור פנימי, כדי לא להעלות עם מסת בנייה ענקית מעל... אז אנחנו התמודדנו עם זה אחרת, והיה דבר ראשון המגרש נראה, מגרש של 4.5, כמעט 5 דונם במושבה גרמנית, זה היה תחנת האוטובוס, תחנת אגד הישנה של חיפה, והייתה בחלק הצפוני של המושבה. אמרתי 4.5 דונם של מגרש שהיינו צריכים לבנות על הבניין שאיכשהו יצליח להשתלב במושבה. אמרתי תוכנית בינוי כי כבר בתוכנית הבינוי שכבר נכתבה, אנחנו פתרנו אותה כבר לפני 10 שנים, קצת יותר מ-10 שנים, כבר שמה אנחנו הגדרנו ממש עם חוברת הפעלה ונספח בינוי מאוד מפורט איך בניין עתידי שייבנה שם, בסופו של דבר הוא נהיה בניין שלנו, אבל כשאנחנו כותבים תוכנית בינוי, אנחנו בעצם, היא הופכת להיות ציבורית והיא יכולה להיות
אני מתנצל, אנחנו עם 19 שניות אחרונות. אני אעשה את זה בשביל. ואני עוד רוצה לעבור את כולם. אז אני רק מזכיר לך, תכנת שדה תעופה יפהפה פה ברמון, שמאוד מאוד מזכיר את שדה התעופה של זאגרב בקרואטיה. אם היית מגיע ל... אם היית מגיע ל... שניהם יפהפים, ואם היית רואה בווגאס את השדה התעופה, אני מניח שכמה פה היו בשדה התעופה של ווגאס, עם סלוט משין, הוא מיד משדר את המקום. ולכן אני אשמח לככה מילה אחרונה של כולם על כן, לא, סיפור, must, nice to have. must. דנה אומרת must. מרק, is it a must or nice to have? No. Not a must. Authenticity and... I think it's hard to define one word, but I believe in that passion part of it. Authenticity, I believe in the story. I think it's like... So story is a good to have, but not must have. The story, you know, the bad ending, so it's not a story. Jeffrey? I do think it's a must. I think it's a must. I think that it is all about authenticity, and in order to get to that authenticity, you really have to drill down on a narrative. And I think it's very important that the location, to understand the neighborhood you're in, or the city you're in, the people themselves, and the history. You can develop it from there. That's my thought. טוב, אחרי כל מה שאמרתי, אז ברור שמאסט, אני חושב שזה חם, נגיד כל הפשן, כל הדבר הזה להתחלה, שיהיה כיפי. אני חושב ש... סיפור טוב הוא סיפור שלא מבחינים בתפרים שלו. הרבה פעמים כשאנחנו בתור מנסים, מנסים בכל הכוח למצוא סיפור ולברוח אותו על כל חלק במלון, בין אם זה המיטה או הכיור או הריצוף או התאורה או השם או המיתוג או הלוגו, בסופו של דבר הרבה פעמים זה פועל נגד האותנטיות. אתה אומר יס, אבל במינון ולא אובר ברנדינג ולא... אני אומר נו, אלא אם כן זה סיפור מאוד מאוד טוב. אני גם חייב להוסיף שהסיפור, כמו שאתה אומר, הוא לא חייב להיות מורגש, מספיק שהוא שם. כאילו, אתה יודע, אני אגיע לך לא עוד הרבה. זה עוזר לנו, וזה נכון, אבל זה לא כל אורח חייב, זה נמצא שם. ברגע שזה שם, זה קיים. הרבה פעמים המאמץ הוא כל כך גדול. אין משרד פחות מתאמץ ויותר אלגנטי מקרוב נטשה. אני חושבת שזה לגמרי מאסט. וכמובן לא בנום שלה, אלגנטי ובטוחתה, החוויה צריכה להיות תפורה. וכמובן, הכי טוב שיהיה לך את הצוות שאתה אוהב לעבוד איתו ונוח לך, ויש לך תקשורת טובה מולה. חוויית סיפור תפורה, קוהרנטית, אלגנטית, לא יותר מדי, לא פחות מדי, אבל נראה לי שיש פה די רוב שזה די מאסט. אז תודה לכולם, תודה רבה לכולם.